לא צריך להיות מתכנת או האקר או בוגר 8200 כדי לעבוד בסטארט-אפ. לכן בנינו את קורס פומה. קורס פומה בעצם מאפשר למקצוענים מתעשיות אחרות להביא את הניסיון והידע שהם צברו במהלך הקריירה שלהם ולהמיר אותו לעולם הסטארט-אפים. גיליתי עוד אנשים כמוני עם אותן שאיפות לעשות את המעבר הזה בין העולם הישן לעולם החדש. עכשיו אחרי קורס אני פתאום מבינה שהשפה היא אחרת לגמרי ויש לה הרבה משמעות, וגם עכשיו יש לי מושג מה עושים בתפקידים האלה בכלל שניסיתי להתמיין עליהם ולא ידעתי באמת. לומדים ישר מאנשים שעושים את זה. מגיעים לקורס מנכ"לים, מייסדי סטארט-אפים, מנהלי מוצר ומנהלי קהילה. זה באמת נותן גישה שלא מקבלים אותה בשום מקום אחר. לאיזה תפקיד שאני לא אפנה עכשיו, יהיו לי את הכלים להתמודד.